חברים יקרים, היום אני רוצה להסביר איך אפשר לתפור נעלי פוינט לבנות שלנו. הבעיה שיש לנו שהעמידה של הרגל הרבה יותר קטנה מהנעל. אפילו עם הגרב, הנעל גדול מדי. כדי לפתר את הבעיה אנחנו כן קונים סיליקונים, אבל זה לא תמיד מספיק. אפשר לעשות גם כזה ספוג, זה ספוג רגיל לאמבטיה, שפשוט גוזרים מבפנים את החלק, ואז מקבלים כזה כובע קטן. אז שמים את כזה דבר על הרגל, מעל זה אנחנו שמים שקית, ואז מכניסים את הרגל לתוך הנעל. תסתכלו, זה כבר יושב הרבה יותר טוב, ונשאר לנו פחות כבר רווח. כאן אנחנו חייבים לקפל את הנעל, ולעשות כזה דבר, ככה. עכשיו אני אעשה את זה, ואז אנחנו נמשיך. אני תמיד מעדיפה לעבוד עם החוט יותר עבה, כזה, כי הוא יותר חזק, וזה יותר גם מהר לעבוד איתו. עכשיו אנחנו לוקחים את הנעל, מקפלים, כאן, זה גם תלוי, אתם חייבים למדוד את זה על הרגל, כמו שאני עשיתי, ואז אני יודעת איך עושים את זה, איפה עושים את זה וכמה. ואז ככה פשוט תופרים. אני תמיד עושה את זה גם מבחוץ וגם מבפנים. אפשר גם למדוד בדרך כדי לדעת שזה נוח. נכון, צודקת. יש לנו קודם את זה. יופי, בדיוק, זהו, הנעל כבר יושב טוב, ממשיכים. כאן, גם פה, כי מתח בחלק הזה הוא גדול, אז פה צריך לתפור חזק, ומתי שיש חוט יותר עבה, אז אפשר פשוט פחות פעמים לעבור באותו מקום. וגם מצד הזה. יופי, זהו. אתם רואים, זה לקח לנו דקה, 2 דקות גג, והנעל הוא הרבה יותר קטן. בדיוק, אנחנו עושים את זה, ואז עושים סנדוויץ' כזה. ככה, ממש סנדוויץ'. לפולשקה תתני לי. הופ, צד אחד,
צד שני, ולשם. ואנחנו שמים נעל פוינט. מצוין. תסתכלו, זה כבר במידה שלנו. עכשיו, אנחנו עושים סרטים. שמים סרטים. הסרטים שלי הם בלי גומייה. יש לנו גם כאלה סרטים שיש פה גומייה. אז בואו נגיד שהחלק הזה אצלנו זה הגומייה. אז מה שמאוד חשוב, שהגומייה תהיה באכילס. ואז בואו נגיד ככה, אני אשים, שרואים את זה יותר טוב. ואז הסרט הוא יורד, ומפוינט, אם הרגל עומדת 90 מעלות, מ-90 מעלות זה הקו ישר עד לכאן. והגומייה של הסרט היא צריכה להיות פה. אז אם יש לנו עם גומייה כאן, יש לנו כאן עוד חלק של הסרט וכאן יש לנו חלק מיותר, אז אנחנו חייבים לגזור את זה. משהו רגיל בסרטים עם גומייה, הגומייה היא בחלק אחד והחלק של הסרט הוא יותר ארוך. אז החלק ארוך הוא הולך מסביב הרגל, החלק הקצר יותר הוא הולך לכאן, אבל בכל מקרה צריך לגזור אותו. אחרי שאתם שמתם סרט על הרגל, ואז אתם רואים שהגומייה היא כאן, אבל עדיין יש לנו חלק די גדול, אנחנו גוזרים את הסרט, והסוף שלו מקפלים ככה, 1, ומקפלים 2, ורק אז תופרים. לא צריך לתפור ישר בקצה, בגלל שהקצה הוא דק תמיד, והמתח במקום הזה הוא חזק. ואז הסרט אתם תופרים, ואז ילד או רקדנית בוגרת יותר, היא מושכת על הסרט, וסרט הולך. זה חבל ללקוח. אז אנחנו הבנו שאנחנו מקפלים, וזה צריך להיות פה. רגיל זה ממש ליד התפר, יש לנו כאן את התפר של הנעל, ואז זה ליד התפר. אז אני לוקחת את הנעל. גם אפשר גם להשתמש באותו חוט עבה, אבל למשל כדי לתפור את הסרט לנעל, אפשר להשתמש לא בדאבל. כאן עקב אני תפרתי עם דאבל חוט. וסרט אפשר לתפור עם אחד, אבל אם אתם משתמשים בחוטים רגילים, אז עדיף שזה יהיה דאבל, כי גם מתח על הסרטים ועל הגומיות הוא גדול. אנחנו קיפלנו 1, קיפלנו 2, והקיפול הזה אנחנו שמים מבפנים, אבל גם ככה שהחוט שרוך שיש לנו, אנחנו יהיה די פנוי, שבכל מקרה אפילו שאנחנו תפרנו כאן וכאן הוא לא יכול כבר לזוז, בכל מקרה פה הוא זז, וזה חשוב בשבילנו. ואז אנחנו תופרים את הסרט לנעל. זה לא נורא אם גם התפר הולך דרך 2 שכבות של הנעל. ותופרים ככה, לא צריך אפילו מאוד מאוד שכיח לתפור. אפשר ככה, זה מספיק. אבל החוט די עבה, בגלל זה הוא מחזיק. אני עשיתי גם דאבל, שיהיה יותר חזק. אבל גם סינגל כזה, גם יהיה מספיק. הופ, and הופ. זהו, זה לקח לנו עוד. אפילו לא 5 דקות, פחות. גם אפשר את זה לתפור במכונת תפירה למי שיש. הנה, קיבלנו כזה תפר. עכשיו אנחנו עושים אותו דבר בצד השני.
עוד פעם אנחנו שמים נעל על הרגל. כן. ועכשיו אנחנו חייבים למדוד גומייה. הגומייה אנחנו תופרים ממש אחורה. אפשר גם מעל, אפשר גם מבפנים. אני מעדיפה אם אתם יכולים לתפור את זה יפה, גם מעל שלא יהיה פצעים על העקבים. צריך למתוח את הגומייה, אבל ככה שגם זה יחזיק את העקב, וגם שזה ייתן לדם לזרום, שלא לעצור את הזרימה. ככה וככה. חזק מדי? כן, פחות? ככה טוב. מצוין. אז יש לנו גומייה אחת, מיד אנחנו מודדים ועושים את הגומייה השנייה, אותו דבר. יופי. כן? ואנחנו, בגלל שלמשל, אם הנעל הוא בסדר, המידה שלו טובה, אז אנחנו תופרים כאן, בשתי צדדים, פה, ואני מעדיפה שתעשו את זה מבחוץ. כי מבפנים לפעמים זה עושה את הפצעים. העור של ילדים ממש עדין, וכל התפר הוא אחר כך עושה את הכאבים. אם זה נעל כזה כמו שלי, עכשיו, אז האמצע שלו כבר זה לא התפר. בגלל זה אני מודדת את זה לפי האמצע של הנעל. זה אומר שאנחנו תופרים את זה עכשיו כאן. זה כל הסיפור. Котик, это наш котик, здравствуйте. Ты нам будешь помогать шить? Да. Окей. Сиди. אז, אוקיי. אז אנחנו סיימנו, הכל מוכן. הנה התפר מאחורה. שמתי את זה מבחוץ. הנה התפר מבפנים. ואני רוצה גם להסביר איך לשים סרטים, איך אנחנו עושים קשר של סרטים. פולינה, ну-ка давай. הופ. כן, אנחנו שמים נעל, הרגל נכנסת קודם לכאן, נכון, ולתוך הנעל. זה מה שפולינה עכשיו עושה, זה לא נכון, כדי יהיה יותר נוח, קוטיק, סליחה, כדי שזה יהיה יותר נוח, אנחנו לא לוקחים את זה עם אצבע השני, לוקחים את זה הפוך עם אצבע הגדול. עושים ככה, ככה לוקחים את הנעל, ואז, הופ, ואז זה על הרגל. עכשיו, אנחנו לוקחים את סרט אחד, ואז עושים סיבוב אחד, ומסיימים כאן. עכשיו אנחנו לוקחים סרט השני, עושים בדיוק מעל הסרט הראשון, ואז עושים קשר. קשר אנחנו עושים פה. ככה. ולגזור באלכסון. שנייה אני אביא אש. ואנחנו עושים את זה ככה. אפשר שבטח גם לעשות את זה לא על הרגל, שזה יותר בטחותי. ככה, זהו. זה הקשר, והקשר אפשר להסתיר. הנעל מוכן. כדי להשתמש בשרוך, הרגל צריך לשים על הדמי פוינט שעכשיו זה אי אפשר לעשות, כי הנעל חד מדי. אז הדבר השני, רגיל, אני עושה את זה לבד, או מורה עושה את זה לבד לתלמידים,
אבל כדי שיהיה יותר נוח, אתם גם יכולים לעשות את זה. לוקחים את הנעל, ואז צריך לרקח אותו. זה אפשר לעשות רק עם הנעל בלוך, שאנחנו משתמשים לילדות קטנות, וגם אפשר לרקח את הסוליה. אבל תעשו את זה קצת, כדי לא לשבור אותו יותר מדי, ואז אני כבר אעזור. ואז מתי שרגל אפשר לשים עליה דמי פוינט, אז אפשר להשתמש גם בשרוך, זה גם קצת מקטין את הנעל. זה כל העבודה. הנה. בהצלחה לכולם. תודה.